כן, בואו נראה בתרגיל הזה, לפני שאתם צופים בסרטון הזה, רצוי להסתכל באתר, בפתרון של התרגיל כתוב, ובסרטון אני אעביר כמה דברים שלדעתי הם חשובים ואולי פחות מובנים. טוב, אז אנחנו צריכים לחקור את הפונקציה הזו, נקודת פיתול, קהירות, קמירות, נקודות קיצון, כמובן הכל. אנחנו נתחיל מתחום ההגדרה, כי יהיו לנו תשובות בהמשך שאנחנו נצטרך להתחשב בתחום ההגדרה. אז בואו נראה. דבר ראשון, יש לנו פה שורש. שורש אסור שיהיה שלילי, ביטוי שלילי בתוך השורש, ולכן אנחנו נגדיר x גדול מ-0, גדול או שווה ל-0. אוקיי, אז זה תחום הגדרה אחד. כמו כן יש לנו מכנה, ולכן גם במכנה אסור שיהיה 0, לכן x מינוס שורש x שונה מ-0, נפתח את זה וקיבלנו ש-x צריך להיות שונה מ-1. אנחנו נמשיך ונראה שתהיינה לנו תשובות כאלה, שבגלל תחום ההגדרה אנחנו נפסול את התשובה. אני אתחיל למצוא את הנקודת פיתול. יש בשאלה הזו פיתול, זה בנושא של נקודות פיתול. אז בואו נראה. אנחנו נגזור פעם ראשונה. עכשיו הנגזרת היא נראית מכוערת כזו בהתחלה, אבל אין בה משהו מסובך. עשיתי נגזרת של מונה כפול המכנה, אחר כך נגזרת של המכנה כפול המונה והמכנה בריבוע. טוב, לפתוח סוגריים, לכנוס איברים דומים, כן, עד שאנחנו מגיעים לביטוי הזה. מה שרציתי להראות בביטוי הזה, תסתכלו, יש לנו פה x חלקי שורש x. תמיד תמיד x חלקי שורש x, אפשר לרשום אותו שורש x. אם תיקחו את המחשבון ותעשו 3 חלקי שורש 3, אתם תראו שזה שורש 3. אז יש לי פה בעצם לפשט את הביטוי הזה ולעשות אותו שורש x. זה חשוב לי כי אני אחר כך צריך לגזור פעם שנייה, אז אני מנסה לצמצם ולהביא את הביטוי לכמה שיותר פשוט. אז מה-x שורש x? קיבלנו שורש x חלקי 2, נשאר אותו דבר. קיבלנו את הביטוי הזה, נמשיך לפשט אותו, אין פה דברים מיוחדים. אוקיי, קיבלנו שנגזרת ראשונה היא הביטוי הזה. אוקיי, עכשיו, כן, הנה הנגזרת הראשונה, אין בה משהו מיוחד, כבר פתחתי את הסוגריים למטה וקיבלתי את הביטוי הזה. עכשיו מה שאני עושה, אני אפשט את זה עוד יותר. אני פשוט אחלק מונה ומכנה בשורש x, מונה ומכנה בשורש x, ואז אנחנו נקבל צמצום. מה שיקרה לנו, במונה יהיה לנו שורש x חלקי שורש x, ואז זה יהיה מינוס 1, ופה אנחנו נחלק בשורש x כל אחד, זה מותר, זה כאילו יש פה מכנה משותף שורש x, חילקנו את כל הביטוי שורש x ויש מכנה משותף, אז בעצם כל אחד לוקח את המכנה לעצמו, אז מותר לחלק פה כל גורם בשורש x. אז גם פה לפי הכלל של x חלקי שורש x, כל הדבר הזה x חלקי שורש x יהפוך לשורש x. שורש x, שורש x יצטמצם לנו, וגם פה x חלקי שורש x יהיה לנו שורש x. יהיה לנו פה, במקום הביטוי הזה, יהיה לנו 2 כפול שורש x. כמו שהסברתי קודם, x חלקי שורש x זה שורש x. גם פה, x1, אתם רואים, אני לקחתי את ה-x בריבוע והפכתי אותו ל-x כפול x, כדי שנראה שיש לנו פה x חלקי שורש x. ואז יצא לנו 2x כפול שורש x. כן, אוקיי. הנה הביטוי שקיבלנו, 2x שורש x מינוס 4x, הצטמצם לנו שם השורש, ופה 2 כפול שורש x. עכשיו במקום השורשים האלה אני עשיתי חזקות. מה הכוונה? x זה x בחזקת 1, x שורש של x זה x בחזקת חצי. כשיש כפל עם בסיסים זהים, אז אנחנו מחברים את החזקות. אז יש לנו x בחזקת 1, x בחזקת חצי זה x בחזקת 1.5, פה נשאר אותו דבר, ובמקום שורש x רשמתי
x בחזקת חצי. עכשיו שיש לנו פונקציה מהצורה הזו, וזו הייתה המטרה שחילקתי בשורש x, אני לא רציתי שיהיה לי פה פונקציה במונה, אז עכשיו יותר קל לי לגזור את זה פעם שנייה. הייתה כל הסיבוב הזה שעשיתי זה כדי שיהיה לי קל יותר לגזור פעם שנייה. אני מקבל בעצם פונקציה שלמעלה יש לה c איזשהו מספר ולמטה יש פונקציה. אם תזכרו טוב, תראו שפונקציה מהסגנון הזה, שיש מספר לחלק לפונקציה, אז הנגזרת של זה, זה המספר כפול הנגזרת של הפונקציה לחלק לפונקציה בריבוע. כן? אז בגלל זה הבאתי את כל הביטוי לצורה הזו. יש לי פה מספר, אז אנחנו נעשה מינוס 1 כפול הנגזרת של זה לחלק למכנה הזה בריבוע. אז הנגזרת של זה, זה לא בעיה, אנחנו נעשה את זה לפי נגזרת של שורשים, כן? 1.5 יורד למטה, זה 2 כפול 1.5 זה 3, מהחזקה, אנחנו מורידים 1, נשאר לנו x בחזקת חצי, כן? מהחזקה, מורידים לפי חוקי החזקות, החוקים של גזירה של חזקות, 1.5 פחות 1, יש לי חצי. טוב, נגזרת של מינוס 4x זה מינוס 4, פה יש לי x בחזקת חצי, החצי יורד למטה, ולכן מצטמצם עם ה2, ופה חצי פחות 1 זה מינוס חצי, והמינוס 1 נשאר אותו דבר, ואת המכנה אני מעלה בריבוע. המכנה לא עשיתי כלום, כמו שהוא העליתי אותו בריבוע. נעבור לדף הבא. עכשיו עשינו את כל הסיבוב הזה וראינו שכאילו הנגזרת השנייה, נחזור רגע אליה, שנייה רגע, קפצתי. כן, הנגזרת השנייה אנחנו צריכים לבדוק אם היא שווה ל-0. מתי היא שווה ל-0? עכשיו, כדי להשוות את זה, אז לא אכפת לי כבר מהמכנה, לבדוק את זה, לא, כבר לא אכפת לי מהמכנה. כי ברגע שהמונה יהיה 0, אז כל הביטוי הזה יהיה 0. ולכן זה לא חשוב לי שיש לי פה מכנה מסובך עם ריבוע. אני צריך לבדוק מתי זה מתאפס. כי ברגע שהמונה מתאפס, הנגזרת השנייה גם תהיה 0. בואו נבדוק מתי זה קורה. לוקחים את המונה ונשווה אותו ל-0. הנה, לא לשכוח את המינוס. יש במונה מינוס. טוב, אני עושה. במקום x, זוכרים, היה לנו x בחזקת מינוס חצי, זה בעצם x בחזקת מינוס חצי, זה 1 חלקי x בחזקת חצי. מי שזה לא מדבר אליו בכלל, לחזור קצת על חוקי החזקות. אני אעשה מכנה משותף, ואני אקבל את הביטוי הזה. המכנה משותף יהיה x בחזקת חצי, ונקבל את הביטוי הזה. אני מכפיל במכנה נפטר ממנו, וקיבלתי את הביטוי הזה שווה ל-0. איך אני פותר את הביטוי הזה? אז בואו תראו, אני קורא לשורש x, אני קורא לו t. ולכן x זה t בריבוע, כי אם אנחנו לוקחים שורש של x ומעלים אותו בריבוע, אנחנו מקבלים x. אז זה ייקרא t, ו-x ייקרא t בריבוע. ואז בנינו לנו פה משוואה ריבועית, מינוס 3t בריבוע פלוס 4t מינוס 1. נפתור אותה כמו שפותרים משוואה ריבועית. זה לוקח זמן עד שהדף עולה. נפתור אותה, אוקיי, משוואה ריבועית, קיבלנו שתי תשובות, t שווה 1, שימו לב, זה t, זה לא ה-x, ו-t2 זה שליש. בואו נבדוק לגבי t שווה 1. t, מי זה t? זה שורש של x, זה x בחזקת חצי, שורש x. שורש x, אנחנו נעלה בריבוע, וקיבלנו 1, x שווה 1. אבל התשובה הזו נפסלת, למה נפסלת? אם אתם זוכרים בהתחלה, בדקנו את תחום ההגדרה, ולכן אמרתי לבדוק את תחום ההגדרה בהתחלה. תחום ההגדרה אמר לנו x שונה מ-1, אז הוא לא מקבל את התשובה הזו. אז אנחנו מבטרים על התשובה הזו. נלך t שווה שליש. שורש של x שווה, t, סליחה, זה שורש x שווה לשליש, נעלה בריבוע וקיבלנו ש-x זה תשיעית. x שווה תשיעית. אוקיי, אז אנחנו כרגע בנקודת פיתול. טוב, אנחנו בשביל שלמות התשובה, אנחנו פשוט לוקחים את ה-x הזה, נציב אותו בפונקציה, בפונקציה המקורית, ונקבל את ה-y שלו, ואז אנחנו יודעים תשיעית ומינוס חצי.
זו נקודה חשודה. עדיין לא הוכחנו שהיא נקודת פיתול. ברגע שהראינו שנגזרת שנייה מתאפסת כאשר x שווה תשיעית, אנחנו, זו בעצם נקודה חשודה. אנחנו צריכים לבדוק אם היא נקודת פיתול. עכשיו תראו, בספר, מה זה? זה הספר של בני גורן. כן. הספר של בני גורן הוא מלמד שתי דרכים. אחד מהם זה נגזרת שלישית. לעשות נגזרת שלישית, ואם היא שונה מאפס, אז יש לנו פה נקודת פיתול. אנחנו לא נגזור דבר כזה פעם שלישית, אחרת אנחנו נצטרך לפתח נוסחאות של פצצות אטום. אי אפשר לגזור, אפשר לגזור, אבל זה לא, לא, אנחנו לא נלך בכיוון הזה כמובן. מה שאנחנו נעשה, נקודת פיתול זה מצב שיש לה או צד אחד כאור מצד שמאל ומצד ימין כמור, כן? פעם אחת כאור, פעם אחת כמור, או ההפך, פעם מצד שמאל כמור ומצד ימין כאור. אז מה שצריך לבדוק, לראות אם בצד שמאל לאותה נקודה, אנחנו ניקח ערך כלשהו, אני בחרתי שתי מספרים, שמינית ועשירית. אנחנו ניקח ערך קטן יותר וערך גדול יותר, ערך משמאל לנקודה וערך מימין לנקודה. ונראה מה קורה מצד שמאל לנקודה הזו ומה קורה מימין לנקודה הזו. אז בואו נראה, נציב בנגזרת השנייה, אני מציב בנגזרת השנייה שני מספרים, שמינית ועשירית. עכשיו, לגבי הצבא, כן, אנחנו נעשה את זה במחשבון, אני לא הולך לפתח את זה. לגבי הצבא, אין צורך, בנגזרת השנייה אין צורך להציב את השמינית ואת העשירית גם בכל X, גם במונה וגם במחנה. מספיק להציב רק במחנה. למה זה? כי אנחנו, המטרה שלנו לבדוק אם הנגזרת השנייה חיובית או שלילית. זה מה שמעניין אותנו, לא מעניין אותנו התוצאה, המספר עצמו. רק אם היא חיובית או שלילית. עכשיו, אם, כמו שאנחנו זוכרים, את הנגזרת השנייה, היה לה, המחנה שלה הוא בריבוע. אם המחנה בריבוע, זאת אומרת, המחנה תמיד יהיה חיובי. כל מספר בריבוע הוא חיובי. לכן המחנה תמיד חיובי. אז כלומר, הסימן, החיוביות והשליליות של הפונקציה של הנגזרת השנייה, תלוי במונה. ברגע שהמונה יהיה שלילי, אם הוא שלילי, אז כל הנגזרת השנייה שלילי. ואם המונה חיובי, אז כל הנגזרת השנייה יהיה חיובי. אז אנחנו פשוט נלך לנגזרת השנייה, נציב שמינית ועשירית, ונראה מה קורה. אוקיי. כמו שהסברתי, עכשיו, אנחנו בודקים F tag חיובי או שלילי. תלכו למונה, רק למונה, כמו שאמרתי, של הנגזרת השנייה, תציבו שמינית ותראו שתקבלו תוצאה שלילית. תקבלו תוצאה שלילית. שלילי זה קהירות כלפי מטה. כן? בוכה. נקרא לזה בוכה כזה. ואם תציבו עשירית, שזה מהצד השני של התשיעית, אתם תראו שתקבלו ביטוי חיובי. חיובי זאת אומרת שהיא כאורה כלפי מעלה. אוקיי? זה הכללים. זה בעצם כלל. ברגע שהנגזרת השנייה היא שלילית, אז הכאירות היא ככה, וברגע שהיא חיובית, הכאירות היא ככה, כלפי מעלה. צוחקת ופה בוכה. מה אנחנו למדים מזה? אם יש לנו את הנקודה התשיעית שבדקנו שאמרנו היא חשודה, ואנחנו רואים שמצד שמאל היא כאורה ככה, ומצד ימין היא כאורה ככה, זה הוכחה שזו נקודת פיתול. ולכן אנחנו יודעים שהנקודה החשודה היא כבר לא חשודה, החשוד המרכזי זה נקודת פיתול. זהו, היא נקודת פיתול, מצאנו אותה. ואיך הפיתול הולך? שמינית זה מימין לנקודה, ועשירית זה משמאל. אנחנו מדברים על שברים, לכן עשירית יותר קטן מתשיעית היא משמאל לתשיעית, ושמינית היא מימין לתשיעית, ולכן מימין זה יהיה ככה ומשמאל זה ככה. אחד כלפי מטה, פתוח כלפי מעלה מצד שמאל, וסגור ופתוח כלפי מטה מימין. כן, איזה עוד נקודות היה חשוב בשאלה הזו להזכיר? נעבור לדף הבא. עכשיו לגבי תחום הקהירות, אני צריך לרשום איכן היא כאורה ואיכן היא כלפי מעלה ואיכן היא כלפי מטה. עכשיו שימו לב,
ראינו כשהיה עשירית, היא הייתה כלפי מעלה. עשירית זה משמאל לתשיעית, כן? עשירית זה משמאל לתשיעית. אז כלומר, כל x שקטן מתשיעית, עשירית זה קטן מתשיעית. כל x קטן מתשיעית, היא תהיה קורה כלפי מעלה. וכל קורה כלפי מעלה. עכשיו, מאיפה בא האפס הזה? עוד פעם מה שאמרנו, מתחום ההגדרה. הפונקציה מוגדרת x גדול מאפס. ולכן אני לא יכול לכתוב פה היא קורה כאשר x קטן מתשיעית וזהו. לא, היא גם גדול מאפס. בין תשיעית לאפס. תשיעית זה מה שבדקנו קודם. ראינו ששמנו מספר קטן מתשיעית. כן? ראינו שהיא קורה כלפי מעלה. אז אני רושם x קטן מתשיעית. מוסיף את זה בגלל תחום ההגדרה. כי ה-x לא יכול להיות קטן מאפס. אז אני מגביל אותו. אז בין זה לבין זה היא תהיה קורה. ו... מצאנו כאשר x סליחה פה צריך לכתוב תשיעית כאשר x גדול מתשיעית וקטן מאחד היא תהיה קורה כלפי מטה ושוב פעם למה קטן מאחד כי אחד זה לא בתחום ההגדרה כן טוב זה הנקודות פיתול שאנחנו טיפלנו בה, ראינו מה קורה משמאלה, מה קורה מימין, כלומר, כאשר זה קטן מתשיעית, אנחנו נקבל קהירות כלפי מעלה, ומצד ימין אנחנו נקבל גיבנת, ככה, כלפי, פתוחה כלפי מטה, וגיבנת למעלה. תכף נראה את זה בסקיצה. כן, אסימפטוטות. עכשיו אנחנו צריכים אסימפטוטות. בואו נתחיל מהאסימפטוטה האנכית. מה זה אסימפטוטה האנכית? זה בעצם תחום ההגדרה. אנכית זה מקביל לציר Y. כאילו מקביל לציר Y. אז בעצם זה תחום ההגדרה. יהיה לנו קיר. אנחנו נבנה קיר אנכי כזה. ב-0, שזה בעצם ציר Y. וב-1. מה זה אומר? זה אומר שהגרף לא יכול לעבור דרך... הקירות האלה, יהיה קיר ב-1, קיר ב-0, הפונקציה צריכה לשחק ביניהם, או מימין או משמאל לקירות האלה, היא לא תוכל לעבור אותה. אסימפטוטה אופקית, איך מוצאים אסימפטוטה אופקית? פשוט לוקחים כל גורם, ומחלקים אותו בחזקה הגדולה ביותר. עכשיו, בפונקציה, לא בנגזרות. אני אקח את הפונקציה, החזקה הגדולה ביותר זה x, זה 1, כי הכי גבוה זה x בחזקת 1, הכי נמוך שם יש... x בחזקת חצי. אז אנחנו נחלק בחזקה הגדולה ביותר, זה בעצם x בחזקת 1, זה בעצם x. ניקח את זה, את המונה, x לחלק ל-x, x לחלק ל-x, מינוס שורש x חלקי x. עכשיו אנחנו נבדוק מה קורה כאשר x שואף לאין סוף. כן? פה אין טעם לבדוק כי x חלקי x זה 1, x חלקי x זה 1, אז קיבלנו בעצם ביטוי 1, חלקי 1 מינוס הביטוי הזה. למה הוא כאילו 0? זה לא 0, אז זה כאילו 0. למה הוא 0? כי אנחנו רואים שהמכנה הוא הרבה יותר גדול מהמונה. כן? אם אנחנו נכניס דוגמת ה-x הזה לתוך השורש, אז הוא יהיה x בריבוע. הוא יותר גדול מהמונה. ולכן, כאשר אנחנו מדברים על מספרים גדולים מאוד, אז ככל שה-x גדול שואף לאינסוף, מה שנקרא, ככל שה-x ענק וגדול, מספר גדול, הביטוי הזה לאט לאט ילך ויקטן, ילך ויקטן, ילך ויקטן, עד שהוא יהיה קרוב ל-0. כן? זה לא הכוונה. פה זה רק לצורך המחשה רושמים 0, הוא לא 0. בעצם אם הביטוי הזה, אנחנו אומרים שהביטוי הזה הולך וקטן וקטן, עד כדי כך שהוא שואף ל-0, בואו נתעלם ממנו, ולכן y הוא בעצם שואף ל-1 חלקי 1, הוא שואף ל-1. אז זה הסימפטוטה אופקית. יהיה לנו ב-y, אנחנו נבנה קיר אופקי, כן? ב-y שווה 1. זה אסימפטוטה וככה מוצאים, אסימפטוטה אופקית. עכשיו, בואו נראה מה יש לנו. כן. זה אני בודק כאשר x שואף לאינסוף. תחשבו רגע למה לא אמרתי מה קורה כאשר x שואף למינוס אינסוף, כי אנחנו צריכים לבדוק הרבה פעמים גם כש-x שואף למינוס אינסוף. עוד פעם מגיעים לעניין של תחום ההגדרה. ה-x גדול מ-0, ה-x הוא לא שלילי, ולכן אין לי מה לבדוק כאשר x שואף למינוס אינסוף, כי הוא לא שואף למינוס אינסוף, כי זה לא בתחום ההגדרה. ה-x הוא לא במינוס.
טוב, חיתוך עם הצירים. נעשה את זה במהירות, חיתוך עם ציר y, זה אומר x שווה 0, כן? אנחנו צריכים ללכת לפונקציה ולהציב x שווה 0 ולמצוא את החיתוך עם ציר y. אבל, הנה עוד פעם הסיפור של תחום ההגדרה. x שונה מ-0, כן? היה אסור לנו ש-x יהיה 0. ולכן, התשובה הזו נפסלת. מה זה אומר נפסלת? שאין לנו חיתוך עם, אין לנו חיתוך עם ציר y, כן? אין חיתוך עם ציר y. חיפשנו, לא מצאנו. הלאה, חפש חיתוך עם ציר x. חיתוך עם ציר x זה אומר y שווה 0. אז בואו אני אלך לפונקציה, אני אציב 0, ניפטר מהמכנה, קיבלנו שאם אני רוצה חיתוך עם ציר x, y שווה 0, אז x צריך להיות שווה 0, בעצם זה ראשית הצירים, אבל עוד פעם, תחום ההגדרה, x אסור שיהיה 0, כי אז נקבל ביטוי 0 חלקי 0 מינוס שורש 0. לא בתחום ההגדרה, אז גם עם ציר x אין לנו חיתוך. בקיצור, הפונקציה הזו יש לה אסימפטוטה ב-0 וב-1, היא לא חותכת את הצירים. טוב, נקודות קיצון, אולי היינו צריכים לעשות את זה בהתחלה, אבל לא משנה. תחזרו רגע לנגזרת הראשונה, גזרנו אותה, זוכרים שעשיתי פה איזו התחכמות, חילקתי בשורש x, קיבלתי מינוס 1 חלקי הביטוי הזה, נשווה אותה ל-0, תראים כמו תסתכלו על הביטוי הזה, בחיים הוא לא יהיה שווה ל-0. זו הנגזרת הראשונה. איך מוצאים נקודת קיצון? משווים את הנגזרת הראשונה ל-0. ביטוי כזה אף פעם לא יהיה 0, כי יש במונה מספר. והמונה אף פעם לא יתאפס, ולכן כל הביטוי הזה לא יתאפס. מה זה אומר? שאין נקודת קיצון. עכשיו, בשאלות האלה מבקשים עלייה וירידה של פונקציה. אני, יש לי כבר מספיק נתונים כדי לסרטט הסקיצה. ואני אראה לכם שבסרטוט עצמו לא יהיה לנו לאן ללכת. כאילו, אנחנו, על סמך הנתונים האלה יש לנו רק סרטוט אחד, אין עוד כמה אופציות. ולכן אני קודם מעדיף לסרטט את הסקיצה וממנה להסיק איכן הפונקציה עולה ויורדת. בואו נראה. כן, היא ככה נראית. עכשיו בואו נראה, תסתכלו. אני אעשה את הסרטוט ככה על חי, רק בואו נזכר במספרים, יש לנו תשיעית וחצי, אחד, והיה לנו פה תחום הגדרה. בואו נראה איך אנחנו בעצם מסרטטים את הדבר הזה. בואו לצטוט רגע, יש לנו פה ציר, תזכרו החלק הזה הוא מת כי הפונקציה מוגדרת x גדול מ-0 מפה והלאה. יש לנו, מצאנו אסימפטוטה בתשיעית ומינוס חצי, מינוס חצי, יש לנו פה אסימפטוטה. אתם זוכרים מה היה עם האסימפטוטה הזו? שבדקנו משמאל לנקודה, משמאל לנקודה, x קטן מתשיעית, היה לנו עיקורה כלפי מעלה, קיבלנו את זה. כתבנו שם x קטן מתשיעית גדול מ-0, ככה. אז אני בא לפה, פה היא לא מוגדרת פה, אני עושה עיגול. ואני בא, מצייר כעירות. ומצד ימין, שעשינו x גדול מתשיעית קטן מאחד, קיבלנו שהיא כמורה. אוקיי? אז ככה נראית נקודת הפיתול. עכשיו בואו נוסיף רגע את האסימפטוטות, נעשה אותם רגע באדום, כי זה אסור לעבור. היה לנו אסימפטוטה אנכית, זוכרים? x שונה מאחד. אז יש לנו פה אסימפטוטה. זה קיר שאסור לפונקציה לעבור אותו. והיה לנו אסימפטוטה אופקית, y שווה 1, הנה y שווה 1, זה פה, יהיה פה קיר, מבנה קיר, אסור לפונקציה לעבור אותו. וכמו שאתם רואים פה, ברגע שסרטטתי את הזה, היא אין לה מה לעשות, היא תרד עד אינסוף, היא תישק מלשון נשיקה לאסימפטוטה הזו, היא לא תחצה אותה אף פעם, היא לא תחצה אותה. עכשיו, בואו נמחק את זה רגע.
כן, היא לא תחצר אותה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם את הסימפטוטה. זוכרים שראינו שם, כשהצבנו, אמרנו X שואף לאין סוף, כש-X שואף לאחד, הפונקציה שואפת לאין סוף, כמו שאתם רואים. עכשיו, בואו נראה מה קורה. אני רוצה לצייר את החלק, לסרטט את החלק השני, הוא צריך להיות פה, כי פה כבר סרטטנו. בואו נראה. האם הסרטוט יהיה בחלק הזה או בחלק הזה? איך אני יודע איפה הסרטוט צריך להיות? אז תראו, בפונקציה הזו בעצם, אם אני מסרטט בחלק הזה, היא לא יכולה לבוא לפה, כי היה לנו שם ביטוי, כאשר x שואף לאינסוף, y שואף לאחד, כן? x שואף לאינסוף, y שואף לאחד. עכשיו תראו, תזכרו את זה רגע, אני רוצה למחוק רגע משהו. מה זה x שואף לאינסוף? ככה, הוא רוצה ללכת ימינה, הרבה ימינה ימינה. אז יש לי שתי דרכים לבוא אליהם, או ככה, כאשר x שואף לאינסוף, הפונקציה הייתה שואפת לאחד, לפה. כן? זה אפשרות אחת. ואפשרות שנייה, הנה עוד פעם, x שואף לאינסוף, כן? זה הפירוש של הסימפטוטה הזו. אז y שואף לאחד. זוכרים שהצבנו x מספר גדול, אמרנו y שואף לאחד. x שואף לאינסוף, ה-y שואף לאחד. זה שהצבנו את ה-x הגבוה. יש לנו שתי אפשרויות, אפשרות הזו והאפשרות הזו. הנה, x שואף לאינסוף, הולך, הולך לאינסוף, והוא עם הסימפטוטה הזו. למה התשובה הזו לא מתקבלת, זו הגרף הזה? כי היא חוצה, היא חייבת לחצות את ציר x. אם אני חושב שאני צריך לסרטט את זה ככה, אני חייב לחצות את ציר x. אני לא יכול ללכת כאן, כי אין לי הסימפטוטה על ציר x, יש לי הסימפטוטה פה. ולכן הציור חייב ללכת ככה. ומה יקרה לו? ירצה או לא ירצה, הוא יחצה את ציר x. אבל בדקנו וראינו שהפונקציה לא חוצה את ציר x, לכן הסרטוט לא יהיה הדבר הזה, אלא הדבר הזה. פה, הדבר הזה. אוקיי? עכשיו, לא עשינו לגבי איך אני יורדת. איך אני יורדת ואיך אני עולה. אז אחרי שסרטטנו בהיגיון ועל פי הנתונים את הסקיצה, אנחנו יכולים לומר בוודאות, אתם רואים, היא יורדת כל הזמן. היא לא עולה, זו לא עלייה. אנחנו באים משמאל לימין. משמאל, מה אנחנו עושים? גולשים למטה. גולשים למטה. אז אנחנו רואים שהפונקציה יורדת כל הזמן. כן? אין לה עליות. יורדת כל הזמן, רק צריך להוסיף את הנקודות, חוץ מ-x שווה 1, שהיא לא מוגדרת שמה, ו... x שווה x גדול מ-0, x גדול מ-0, כן? כל ה-x'ים פה היא כל הזמן, עבור כל x גדול מ-0 היא יורדת, כן? ו-x שונה מ-1, כי פה לא קורה איתה כלום, כי היא לא עוברת ב-x הזה. זה הכל. זה מה שהיה חשוב לי להעביר בשאלה הזו. רצוי להסתכל גם בהסבר של השאלה הזו ולראות איך הפתרון שם מופיע. זה הכל. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, לצפות בפתרונות ולשאול אותי איזה שאלה שאתם רוצים, אני אשמח לענות לכם. אז תודה ולהתראות.